שתמתין בסבלנות. שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של KP מיינקראפט. כאן איתי, והיום אנחנו ממשיכים בפרויקט שלנו, סוכנות חלל של KP מיינקראפט. בעצם להמשיך במשימה שבה אנחנו צריכים להמשיך. אז סליחה, אנחנו נעבור שוב לטיל More Science. זה אני רוצה להוסיף לו עוד שלב, כדי שאולי נוכל להיכנס למסלול, אולי, אני לא יכול להבטיח את זה. ככה, ופה גם שלב נוזלי. משהו ממש קטן. ולוודא שזה עובד. אז זה, זה, זה וזה, זה. אוקיי. אז המנוע נפלי. אז המפריד. והמצנחים. יש לנו כאן נחיתה או משהו בסגנון? כן. יש, וזה יעזור לנו להנחית את החללית. במקרה שאנחנו נלחת על האדמה, נוכל לשרוד. נשגר את זה, אבל אני רוצה לראות אם יש לנו את נושאי מחקר שאנחנו צריכים לחקור. לא, אין לנו כלום. יש לנו בו גם כמה שיאים ששברנו. לשגר, לקבל נתונים מדעיים. אז עכשיו אני רוצה שאנחנו לא נבטל את הטיסה הזאת, אלא פשוט נחזור למרכז הזה, למרכז החלל, ולקחת כמה דברים. קודם כל לצאת מהאטמוספירה, ואז לבדוק את ההמר, ו... אוקיי. אני רוצה לראות אם זה... תהיה לנו הזדמנות לבדוק את ההמר. כנראה שכן, כי חלק גדול מהטיל שלנו מורכב מדלק מוצק. אז, 3, 2, 1, המראה. מקווה שלא נחווה שום התהפכויות, כמו שקרה כמה טיסות הקודמות. אם כן, זה יהיה מאוד מבאס. מבט על הסביבה שלנו פה בקרבל ספייס סנטר, ואנחנו יכולים להתחיל את השלב הבא. טופלנו הצידה, כי אנחנו קצת בזווית לא נכונה. לא. או, אני התחלתי, זה באשמתי. זה באשמתי. לא, תישאר. תישאר, יופי. יופי. הוא נשאר. לא יודע מה קורה עכשיו, אבל הוא נשאר, וזה מה שחשוב. התחלנו בגרביטי טרן קצת מוקדם מדי. לא. נו, אבא שלו. אבא שלו, קדימה. אין את כל היום. יופי. לא. זה אסון, 27 קילומטר. לא הייתי צריך לגעת בכלל בה. אוח. טוב. אני רוצה שנשנה את זה. עוד דלק. אז נרים את זה קצת כבר בתוך האדמה. נכון, נכון.
התומכים ביותר מ-30 חלקים. כמה יש לנו? מתוך 30. אוקיי. 30 חלקים זה די הרבה. לא מולד בעייתי עם הטכנולוגיה שיש לנו היום, לא יודע למה זה שם אותי כל כך רחוק. ועוד פעם לקחת על מחקרים, Space Center. אוקיי, אטמוספירה. ו... עכשיו אנחנו יכולים להטיס את זה. אוקיי. פעם אני לא נוגע בכלל בכלום. רק כשאנחנו מגיעים לשלב הנוזלי אני ארשה לעצמי לשחק בכיוון של הטיל. מה זה הבלגן של השלב? אנחנו נוטים קצת שמאלה בגלל הגרר של הרגליים האלה. רואים? יש לזה קצת אפקט. לא אמור להיות לזה אפקט, כי לרגליים, אז כאילו... אני אנסה להתערב בכיוון שלו לנסות להזיז אותו קצת ימינה. כי אם כבר להיכנס למסלול, זה הכיוון הלא נכון, זה הכיוון ההפוך. אוקיי, אוקיי, עכשיו לא. זהו, צ'ר. ואם כבר אז לא שם, אז שם. ממש לא. ממש לא, מתנגד. אוקיי. בסדר גמור. אז 20 קילומטר, 19 קילומטר לא מספיק. צריך מיד. נו, זה... צריך את השלב. אוקיי. תודה רבה. ואז... לסובב. אני פשוט גרוב את זה. להנמיך את הדחף. אוקיי. להיכנס ככה, לעשות את זה ככה. זה אמור לאפשר לנו להגיע לגובה טוב, נגיד להישאר פה, משהו כזה ש... אוקיי, ולהיפטר מזה. אוקיי, כמה זה הביא אותנו? 53 קילומטר... זה עדיין לא מספיק. זה עדיין לא מספיק. רוצה לחשוב איך אנחנו עושים את זה, כי פשוט... הבעיה שאנחנו נכנסים, קודם כל הרגליים האלה, אני לא אוהב את הרגליים האלה. פשוט לא אוהב את הרגליים האלה. לא צריך את הרגליים האלה, יש לנו מצנחים ואנחנו מסודרים. אנחנו לא יכולים להוסיף עוד שלב. אז... לשגר. רק בלי הרגליים. כי הרגליים זה מה שנוטל ממני את האפשרות להגיע לגובה יותר גדול. ועכשיו אני מנסה לדבר לאט כדי שתוכלו להבין מה אני אומר בזמן שאני לוקח את המחקר. וחזרנו לפה. בום. בום. זהו. אוקיי, עוד כמה מהמחקרים כמובן שקראנו כבר איזה מיליון פעם. עכשיו זה לא הולך שמאלה כמו שזה. היה בהתחלה. הטייס האוטומטי מתקן אותנו כדי לשמור על המיקום. שתבינו, הטייס האוטומטי לא שולט במה שאני מטיס, הוא פשוט... איך אני... הוא פשוט שומר על הכיוון שאליו אני פונה. זה כל מה שהוא עושה. נשמע כאילו משהו נשבר. עכשיו אנחנו עושים את הלופ הראשון בטיסה, ואז אנחנו ממשיכים להצביע כלפי מעלה.
ברגע שזה קורה אנחנו מפסיקים יד. קדימה. אם ככה אז לא. ואז להפסיק. לא. נו. מה גובה? 37 קילומטר. קדימה, קדימה, אנחנו צריכים עוד. אין לנו מספיק זמן. אנחנו מתקרבים לפרפסיס, 37 קילומטר. קדימה, קדימה. או! יאללה, יאללה, יאללה. סע, סע, טוס, טוס. טוס בן סוסי, לא, רגע, לכיוון השני. לכיוון השני, כי אנחנו לא רוצים להתרסק עוד פעם לתוך כדור הארץ, כמו שקרה קודם. נעשה את זה על דחף כזה נמוך. ונצביע בערך לכיוון הזה. אוקיי, פרקטית אנחנו עכשיו במסלול, פרקטית. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים להתחיל לעשות כזה דבר. יפה. אז... לא הצלחנו להשיג בדיקה של הזה, אבל אנחנו כן הצלחנו להגיע לגובה של 83 קילומטר ולהיכנס לאטמוספירה. אתם רואים, קודם זה היה בקו ישר, עכשיו זה יותר ברגוע. זה לא ברגוע כמו שזה היה קודם, אבל זה עדיין ברגוע. ובשביל להשיג טיפה יותר, אנחנו פשוט... אני רוצה שתסתכלו, שכשאני מבדיל שלבים, הגובה שלנו פה זה 83.17, אני עושה ככה, טאק, כמה יש כאן? 83.17, טוב, חשבתי שזה ישפיע, אבל כנראה כוח הזה לא מספיק להשפיע. טוב, אז עכשיו אנחנו נתחיל בלקחת מידע מהחלק העליון של האטמוספירה, ועכשיו מידע מהמסלול 25, כשהמוזיקה מתחילה לנגן, זה אומר אתם במסלול. 10 ודוח על המצב מבפנים. 5. אחלה. ו... כן, אין, אנחנו לא יכולים לצאת להליכת חלל. אבל... אנחנו במצב טוב. טיל קצת מסתובב, אבל לא משנה לגמרי. אז... אנחנו יכולים להאיץ את הזמן? אפשר. פשוט, אוקיי, השגנו את הנתונים מדעיים, אני לא צריך יותר לחכות את כל ה... נאיץ את הזמן פי 10. ונחכה עד שאנחנו נתחיל לחזור... או, אוקיי, זה עצר אותי, זה מה שאנחנו מתחילים להיכנס לחזור לאטמוספירה. מה שאומר שאנחנו צריכים לפנות לכיוון הזה. השגנו את זה, יצאנו מאטמוספירה. ברחנו באטמוספירה, לא יודע. ושברנו כמה שיאים, נגיד הגענו לחלל, וקיבלנו על זה מלא מלא כסף ומלא מלא נקודות, מדע. גובה של 54 קילומטר אנחנו נופלים במהירות של קילומטר אחד בשנייה. קצת לתת לו בזווית, אולי אנחנו נקבל קצת עילוי ואנחנו נעשה ככה. קדימה, קצת עילוי. אוקיי, 900, 800, 10 קילו, אוקיי, מצוין, אנחנו בכניסה מושלמת, מושלמת לפי הספרים. עכשיו כל מה שנשארנו זה לפתוח את המצנח בגובה המתאים. מהירות מתאימה. ו... נחכה לגובה של 2 קילומטר. אוקיי, מצנחים. מצוין. פתיחת מצנחים בגובה של 850-870 מטר מעל פני הים, ואנחנו במהירות מושלמת של 4.5 מטר לשנייה, דבר שלא אמור לפגוע במחל מדע הזה. אז עכשיו אנחנו פשוט... אני אאיץ את הזמן. עכשיו זה האצת זמן אחרת, זה האצת זמן פיזית. אנחנו בתוך האטמוספירה, זה האצת זמן פיזית. עכשיו אנחנו פשוט נחכה, כי הרי ייקח לנו המון זמן שאנחנו נפגע באדמה. הנה שני המצנחים. הנה כל המנגנון המכני.
נחיתה. אז עכשיו אנחנו יכולים בעצם לשחזר את הכלי תעופה הזה. ובואו נראה כמה נתונים. 74. מצוין. אז הדיווח שלנו 5. מחקר בחלל 25. מחקר בחלל נוסף מהמיסטרי גו 10. 9 מהאטמוספירה העליונה. ו-8 שחזור אחרי טיסה תוך מסלולית. פלוס מלא כסף. פלוס כלום. אוקיי. אז עכשיו בואו נראה איפה אנחנו יכולים להשקיע את הנתונים האלה. אפשר פה שזה ייתן לנו דברים טובים, וזה אנחנו רוצים. ייצוב, אנחנו צריכים ייצוב. עכשיו לא, אין לנו מספיק לשום דבר אחר. השלב הבא שאנחנו רוצים, הדבר הבא שאנחנו רוצים לשלוח זה לוויינים. לוויינים, לוויינים, ויש לנו פה עוד נתונים מדעיים, אז אנחנו ניקח את זה. אוקיי, אז אני רק, אנחנו נתחיל בלעצב את המשימה הבאה שלנו ונמשיך בפרק הבא. אז משימה הבאה שלנו תהיה משימה מוישת. עם מצנחים והכל. יש לנו עוד נתונים מדעיים? לא, אין לנו. אז אנחנו פשוט נשים בום בום, לא ככה, ואז מגן חום. אז שלב נוזלי, ויש לנו שני מנועים, אחד עם דחף יותר גדול ואחד עם דחף יותר קטן. בואו נסתכל על זה מהם חסכוני. יש לו ספציפיק אימפלס של 320 ופה 300, אז אנחנו ניקח את זה. זה מנוע יותר חסכוני בדלק. הם נראים בתכלס אותו דבר, שלקחתי את אותו מנוע, פשוט קטן יותר. אז המנוע הזה, לא, כן, זה אוקיי, כן, הוא קטן יותר, עם מפריד שלבים ו שלב דלק מוצק. ואז הדבר היפה והגדול שקיבלנו במחקר האחרון החדש ביותר, המאיץ הזה, הביטו וראו איזה יופי. נניח שזה יוכל לקחת אותנו לגובה יפה מעל כדור הארץ, אולי אפילו למסלול, אבל את זה אני לא יכול להבטיח. יש לנו כנפונים יותר טובים, וזאת המשימה שלנו. נקרא לה bigger and better. אוקיי? ונשקר אותה בפרק הבא. תודה רבה שצפיתם, אנחנו נתראה בפרק הבא, בסרטון הבא של KB Minecraft. אם אהבתם, אתם מוזמנים להשאיר לנו לייק ותגובה. אנחנו קוראים את כולם. אתם מוזמנים גם להירשם לערוץ. ניפגש בפעם הבאה בסרטון הבא של KP Minecraft.